Acolo cu două de vedere și asunțe de jertii de fără alașii în vârstă control și ce ar vrea. Opa! Petia, it's you! Cădeanță! Vă mulțumesc pentru vizionare! Vă mulțumesc pentru vizionare!
הכנסת הבאה שלנו, נטלי גליוק, מספר 14 חברה. שלנו ושמחרת ישראל להפעיל אותה אי רבי נותח את הלאות וניר פליקר הרעבר מתחיל שלנו בתחלורים גם אתם את הלאים כך ניר, אני בוא הם יעבור לכם את הלאים בבקשה להיות כמה לשמור להאמין של משפחת פועלות ספורט השגות היחידה תודה לניר קליקר שלנו ולאלי רבי. יאללה חבר'ה ממשיכים, אנחנו ממשיכים. הבנים נגד הבנות. אלכסנדר דוידוב, יהיה עוד אלו חבר'ה, אני אגיד שמות חבר'ה, שתכירו אותם. זה מה שמעתי אחר, שמעת משפט הנגרן, והשאר. יהיה עוד אלו, זה החנות שלנו חבר'ה, שערים את זה נפקיע יותר, בטוח. זהו משפט לחבריה, שחקן נבחרת ישראל, לשוער שלנו, לאשדוד יחד, עובדים מרסיאנו, נתניה, איירנס. השופט שלנו, יאיר. שסוף סוף אני עוד אמרתי שירד. זה מרגליסקי, זה מה הציבור. זה נתני גניות. זה לא טוב גילות, זה לא... חבר'ה מספר 6 הוא הפטר של מנוס פוט אשדוד בכדורגל יאיה פטי. חבר'ה שימו לב עם החיים ג'קי פרסאקן אמר כאן, והנשיא שלנו והיושב ראש, האיש שאחראי למשפחה הנפלאה הזו, ג'קי פרסאקן וניר פליקר המאמן, נכנסים לחמישייה. חייבים... אוי, אוליבר סימון! אני רואה? אלי רבי המאמן גם. לבנה המצוי שלנו אוליבר סימון, האיש הנפלא עם הלב הגדול, יחד עם רבי, שימו לב את ג'קי, יחד עם אלו, ומספר 6, חבר'ה, שימו לב אנשים.